ראש השנה, דף כ"ב, מתחילים בעזרת השם, במשנה למעלה. מספר המדרש, מדרש רבה, ספר שמות, פסקה, פרשה, ט"ו, אות ל'. משל למלך, שהיו לו אוצרות של כסף וזהב, ואבנים טובות ומרגליות, והיה לו בן אחד, נסיך, בן של המלך, בן יחיד. כל זמן שהבן היה קטן, היה תינוק, היה ילד, היה המלך שומר את האוצרות אצלו. כשהילד גדל ועמד על פרקו, עמד המלך ומסר את האוצרות, לבנו היחיד, בנו יקירו, אומר המדרש. כך היה הקדוש ברוך הוא משמר את הכל, את כל האוצרות שהיו לו. מה האוצרות של הקדוש ברוך הוא? אומר המדרש, זה הזמנים. היום, הלילה, חודש, שנה, מועדים, כל המושג של לוח שנה, כל המושג של קביעת מועדים, קביעת חודשים, זה אוצר. איך העולם היה יכול להיראות אם לא היה לנו יום ולילה, נאמר שהכל היה רק יום, לא היה חודשים, לא היה שנים, לא היה זמנים, לא היה איזושהי, איזשהו גלגל של שנה, גל, גלגלים של חודשים, ימים. איזשהו סדר יום, סדר חודש, סדר שנה, סדר שנים. זה אוצר שהיה בידיו של הקדוש ברוך הוא. ואת האוצר הזה אומר המדרש, שכמו שהפסוק אומר, שזה היה בידיו של הקדוש ברוך הוא, האוצר הזה, שכשהקדוש ברוך הוא ברא את השמש ואת הירח, להבדיל בין היום ובין הלילה, זה קודם כל ב... ב במשך היום, יום ולילה, ואחר כך, והיו לאותות ולמועדים ולימים ושנים, כמו שהפסוק שמה אומר, שהשמש והירח הם אלה שבסוף קובעים את הראש חודש ואת השנה ואת כל הדברים הטובים, את כל הזמנים. זה אוצר של ממש, הלוח זמנים שהקדוש ברוך הוא העניק לעולם, ואת האפשרות לקבוע מתי יהיה יום, מתי יהיה לילה, מתי יתחיל חודש, מת... מתי תסתיים שנה. זה היה בידיו של הקדוש ברוך הוא. אבל כיוון שעמדו ישראל על פרקם, הם גדלו, והמדרש מתאר את הבגרות של עם ישראל אחרי יציאת מצרים, בזמן גלות, בזמן גאולת מצרים, מסר להם הקדוש ברוך הוא את הכל שנאמר, החודש הזה לכם. ראש חודשים. מהיום אתם קובעים מתי יהיה ראש חודש, מתי שנה, האם תהיה שנה מעוברת, לא שנה מעוברת. את כל הזמנים אתם קובעים מהיום. ואני הולך להתאים את עצמי לזמנים שלכם, אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. כבר בחודש הראשון הקדוש ברוך הוא הראה את זה בצורה מאוד גלויה. אומר המדרש שם, באות כף. חודש הראשון, הקדוש ברוך הוא רוצה לקבוע את החודש. עד היום הקדוש ברוך הוא היה מקדש את, הז... את החודשים ואת הזמנים. אבל עכשיו הוא מסר את זה לעם ישראל. לכן אומר המדרש, ביקש הקדוש ברוך הוא לקדש את החודש. אמר הקדוש ברוך הוא למשה ואהרון, צריכים שלושה דיינים, אני ואתם נקדש את החודש, ביחד. האו דכתיב ויאמר השם אל משה ואל אהרון בארץ מצרים לאמור, החודש הזה לכם ראש חודשים ראשון ולכם לחודשי השנה, בואו ונקדש ביחד. אנחנו נהיה הרכב של דיינים. הקדוש ברוך הוא, משה ואהרון, ונקדש את חודש ניסן פעם ראשונה מאז שמסרתי את האוצר הזה לידיים שלכם. כמובן שזאת הייתה הוראת שעה שמשה ואהרון, שני אחים, היו יכולים להיות דיינים ולקבוע את... את, את מולד הלבנה, את ראש חודש, על פי הראייה. הגמרא מביאה שיש ויכוח בין רבי שמעון לבין חכמים, מה הקדוש ברוך הוא מתכוון כשהוא אומר אל משה ולאהרון בארץ מצרים לאמור, החודש הזה לכם. רבי שמעון בא לחדש חידוש אדיר. בדרך כלל, כשבאים להתחתן, זה מאוד מצוי, מחפשים שני עדים. זאת יכולה להיות בעיה קשה, כי בדרך כלל בחופה באים המשפחה הקרובה, והם לא קשרים להעיד. תמיד צריך למצוא איזה אחד שהוא לא חלק מהמשפחה, והוא אדם כמובן יראי שמיים, כאשר לעדות. שני האנשים כאלה שיבואו להעיד על החתונה, על הקידושין, עדי קידושין. כי קרובים לא קשרים להעיד, לעדות. הם לא יכולים להעיד ביחד, שני עדים שהם קרובים. כאן בא רבי שמעון עם חידוש גדול ואומר, כשהקדוש ברוך הוא אומר למשה ואהרון, החודש הזה לכם, מתכוון לומר ששניכם, שאתם שני אחים, יכולים ביחד להיות עדים. חכמים לא מסכימים. חכמים אומרים, מה פתאום? קרובים לא ראויים ביחד להעיד עדות החודש שהם ראו את מולד הלבנה. אלא, מה שאומר הקדוש ברוך הוא למשה ואהרון בארץ מצרים, החודש הזה לכם, עדות זאת תהא מסורה לאנשים כמותכם, שאתם סמו, מוסמכים להיות דיינים. כמובן שבמפרשים מסבירים שזה שמשה ואהרון יכלו להיות דיינים ביחד, באותו הרכב, למרות שהם אחים, זה היה הוראת שעה. אבל הקדוש ברוך הוא בא לומר להם, הדיינים שיבואו להכריע בעדות החודש צריכים להיות מוסמכים. כמו, כמו שאתם בעצמכם מוסמכים. ומהוויכוח הזה אנחנו נראה את המשנה שלנו שבעצם מובאים מובה, במשנה הזאת שתי הדעות. אומרת המשנה, אב ובנו יוצאים ביחד מבית הכנסת אחרי קבלת שבת, תפילת ערבית. או בימות החול, אחרי תפילת ערבית, שיעורי תורה ברבים. והנה, מסתכלים על, הש, על, הש, על השמיים, והם רואים מולד לבנה. רוצים לבוא להעיד. אומרת אומר להם המשנה, ילכו. ואפילו בשבת מותר להם. לחלל שבת בשביל לבוא לסנהדרין, להעיד להם על קידוש החודש. ולפי דעת התנא הראשון במשנה, זה לא מפני שהם מצטרפים זה עם זה להעיד ביחד כשהם ראו את מולד הלבנה. כי שני אחים לא יכולים להיות ביחד עדים, לפי התנא הראשון. אז למה הם צריכים שניהם לבוא? שאחד מהם יבוא ויעיד ביחד עם מישהו אחר, שיגיע מן הסתם לסנהדרין להעיד, אלא שאם ייפסל אחד מהם, אם אחד מה... מהם, או האבא, או הבן, או קרובים אחרים, גם שני אחים אותו דבר, אם ייפסל אחד מהם, יצטרף השני עם האחר. הרי באים לסנהדרין אנשים ממקומות שונים כדי להעיד על מולד הלבנה. אם אחד מה... מה... או האבא או הבן ייפסלו, לא שמו לב לאיזשהו פרט מסוים כשהם באים להעיד על מולד הלבנה, אז, הם, אז העד הזה ייפסל, אז לפחות, אם האבא נפסל, אז לפחות הבן יישאר. ואם הבן נפסל, לפחות האבא יישאר והוא יצטרף עם עד אחר שגם כן עלה לבוא ולהעיד. זה לפי התנא הראשון במשנה שסובר שקרובים לא כשרים להעיד על קידוש, על מולד הלבנה. רבי שמעון אומר, אב ובנו וכל הקרובים שפסולים לעדות אחרת, לשאר עדויות, כשרים לעדות החודש, הם יכולים להעיד ביחד. על פי מה שהבאנו מהמדרש, שאומר הקדוש ברוך הוא למשה ואהרון, בואו ביחד נקדש את החודש. העדות הזאת הייתה, הקידוש החודש הייתה מסורה בידיים שלי, ואני מוסר את זה לבני יחידי, בני בכורי ישראל, את האוצרות האלה של קידוש החודש. אפשר לברר למה המשנה מדברת דווקא על קרובים של אב ובנו, למה לא מדברים על שני אחים? אלא ללמד אותנו שהקידוש החודש זה מתנה שקיבלנו מאבינו שבשמיים, שאנחנו הבנים היחידים שלו, והוא מסר לנו את המתנה הזאת, שהמצוות קידוש החודש, אנחנו נקבע מתי יהיה ראש חודש, ומתי יהיו השנים, ומתי יהיו המועדים. אמר רבי יוסי, מעשה באחד שקראו לה טוביה הרופא, שראה את החודש בירושלים עם עוד שניים, הוא ובנו וגם עבדו משוחרר, היה לו עבד כנעני שהוא משוחרר, שתחרר, שחרר אותו, והם שלושתם רצו לבוא ולהעיד. עכשיו, העבד לא בטוח שהוא יכול להעיד, למה? שחכמים דרשו שכתוב החודש הזה לכם, אולי נאמר שזה דווקא לאלה שמיוחסים בעם ישראל ולא אלה שהיו עבדים כנעניים שהשתחררו. עבד כנעני, אם האדון שחרר אותו, הוא הופך להיות גר, כמו גר צדק. אז היינו יכולים להיות סבורים לומר מצד אחד שעבד משוחרר הוא לא ראוי לעדות החודש. ולכן קיבלו הכהנים אותו ואת בנו ופסלו את עבדו. כי הכהנים שהיו שם, כהנים בבית המקדש, סברו כמו דעתו של רבי שמעון שקרובים כשרים לעדות החודש. אבל עבד לא, כי הוא לא מיוחס והוא לא נכלל בזה של החודש הזה לכם. אבל וכשבאו כל הקבוצה הזאת של טוביה הרופא ובנו ועבדו המשוחרר לפני בית הדין עצמם, הם דווקא קיבלו אותו ואת עבדו המשוחרר כי הם סוברים גר ודאי כשר לעדות החודש. הוא נחשב מספיק מיוחס לעניין הזה. ודווקא הם פסלו את בנו כי הם סוברים כמו תנא קמא, שקרובים לא כשרים ביחד לעדות החודש. אמר רבי לוי, מאי תמא דרבי שמעון שקרובים כשרים לעד יחד על קידוש החודש? דכתיב היאמר השם אל משה ואל אהרון בארץ מצרים לאמור החודש הזה, לכם, משה ואהרון שני אחים. עדות זאת תהיה כשרה בכם, ככה דורשים מזה שכתוב, החודש הזה לכם. העדות של החודש הזה כשרה בכם שאתם שני אחים, וכן כל הקרובים. ורבנן, שהם סוברים שקרובים לא כשרים להעיד ביחד, הם סוברים מה שכתוב כאן, החודש הזה לכם. עדות החודש הזה מסורה דווקא לדיינים מוסמכים כמותכם, כמו משה ואהרון, ולא כל דיין יכול אה, לקדש את החודש. במשנה למדנו. אמר רבי יוסי, מעשה בטוביה הרופא שבא עם בנו ועבדו המשוחרר, שהם ביחד ראו את מולד הלבנה. ולמדנו במשנה שלפי דעתו של רבי שמעון, אב ובנו וכן שני אחים יכולים ביחד להעיד על מולד הלבנה. אמר רב חנן בר רבא, הלכתה כרבי שמעון, שקרובים כשרים לעדות של קידוש החודש, למרות שהם פסולים לעדות אחרת, לעדויות אחרות. אמר לרב וונה, לרב חנן בר רבא, איך ייתכן? וככה, באמת להלכה זה לא נכון. להלכה קרובים לא קשרים להעיד על קידוש, על, על, על מולד הלבנה ביחד. לא. אבל אני אוכיח לך מהמשנה שזה לא ייתכן. תראה מה זה. התנא הראשון במשנה, כותב מפורש, לא מצטרפים אב ובנו או שאר קרובים זה עם זה. אמר רבי יוסי, גם כן הוא מביא שקרובים לא מצטרפים, שבית דין פסלו את, את בנו של טוביה הרופא והם הכשירו את טוביה הרופא ביחד עם עבדו המשוחרר, כי קרובים פסולים לעילות החודש. ולא רק זה, וגם מעשה רב שאתה, שהמשנה מספרת, מעשה, שכשיש במשנה מעשה מפורש, אז... זה, זה ממש סמך להלכה, ואם המשנה מספרת שהדיינים לא קיבלו את טוביה הרופא ביחד עם בנו לעדות על מולד הלבנה, ואתה אמרת, אילכתא, כרבי שמעון, אחרי שלושת הראיות האלה שההלכה לא כמו רבי שמעון, אלא קרובים פסולים לעדות על מולד הלבנה, אתה רוצה להכריע כמו רבי שמעון שהם כשרים? אז רב חנן אמר לרב אני מאוד מתפלא, אמר לו, ואז אם נשגין, הרי הרבה פעמים אמר יתקמי דה רב הלכתא כרבי שמעון יצא לי הרבה פעמים לומר לרב לפני רב שההלכה כמו רבי שמעון לעניין הוויכוח הזה האם קרובים קשרים לעדות על מולד הלבנה או לא אמרתי הלכה כרבי שמעון והוא לא, לא בא למחות בי, לא אמר לי ולא עמידי רב הונה היה חכם אמר לי, זה שואל את רב חנן איך התענית? גם לנו אתה אומר הלכה כרבי שמעון, רק אנחנו ישר תופסים שיש פה בעיה. תגיד לי, מה לפי דעתך סובר רבי שמעון, ומה לפי דעתך סוברים חכמים? אמר לי. אז הוא אמר לו, לפי דעתי רבי שמעון סובר שקרובים פסולים. הפוך ממה שבמשנה שלנו כתוב שדעתו של רבי שמעון. וחכמים סוברים שקרובים כשרים. דהיינו איפכה. הפוך ממה שבמשנה, פשוט הפכת את השמות. אמר לה, עכשיו אני מבין, למה רב לא מחה בך? משום מה אחי לא אמר לך ולא מידי, כי אתה באמת פסקת, כמו שלהלכה נפסק, שקרובים פסולים לעדות החודש, כמו שהם פסולים לשאר עדויות. למסקנה אמר תביא ברי דמרי תביא, אמר מרוק ואמר בשם שמואל, יש גורסים הלכתה כרבי שמעון, ויש כאלה גורסים הלכתא דלא כרבי שמעון, אבל בפועל הראשונים פוסקים שקרובים פסולים לעדות החודש. המשנה הבאה מפרטת עוד כאלה שפסולים לעדות החודש, ארבעה מתוכם הפסול שלהם זה רק מלרבנן. מהתורה הם כשרים. אלו הן הפסולים, הפסולים לעדות וממילא גם לעדות החודש. המשחק בקובייה, אחד שמשחק עם חתיכות של עצם, אולי גם קובייה כזאת שמתערבים שני אנשים, אם יצא למשל, אם יטילו את הקובייה וייצא תוצאה מסוימת, אחד מהם ירוויח והשני יפסיד, ואם תצא תוצאה אחרת, אז השני ירוויח והראשון יפסיד. זאת אומרת, שזה סוג של דבר שהם... כל אחד מקווה שהוא יזכה. זה נקרא אסמכתא, שזה שהם באו להתערב סומך שהוא לא יפסיד. וחכמים להלכה סוברים שאסמכתא לא קונה. ולכן, אמנם זה לא נקרא גזלן ממש, כי אם הוא היה גזלן ממש... הוא היה פסול מהתורה לעדות, אבל כאן זה רק גזלן מדה רבנן, לכן הוא פסול לעדות רק מדה רבנן. ובאותו סיבה גם מלווה בריבית פסולים לעדות החודש מדה רבנן. כי זה לא גזלן ממש, אחד בא לשני מלווה לו, קח מיליון דולר, תחזיר לי מיליון 200 דולר. בעצם הוא מחזיר לו ריבית. אולי תגיד שהוא גוזל את הלווה? לא, כי הלווה מסכים לשלם לו עוד 200 אלף דולר. מסכים. אלא מה? שהתורה אוסרת להלוות בריבית. לכן, הוא גם כן נחשב גזלן מדי רבנן. וכן אותו עיקרון מפריחי יונים. שני אנשים, כל אחד מהם יש יונה, מפריחים את היונה. וכל, ואומרים אחד לשני, זה שהעיונה שלו ת, תלך הכי מהר, הכי רחוק, הוא יזכה בסכום של כסף שאנחנו מניחים פה שנינו בצד. גם כן, כל אחד צומח שהוא זה שירוויח. אז אם כן, אם הוא מפסיד, אז זה לא בלב שלם. לכן, זה נחשב גזלה רק מדבריהם מדרבנן. שלושת אלה נחשבים כאלה שהם לא מספיק זהירים בדיני ממונות. וכן, סוחרי שביעית. תורה אומרת, פירות שגודלים בשנת שמיטה, והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה. דורשים חכמים זכרונם לברכה, לא לסחורה. אדם שעושה סחורה בפירות שביעית, והוא עובר על התקנה של חכמים, זה נראה שבשביל כסף, בשביל להרוויח כסף, הוא מוכן לזלזל במצוות. וככה גם כן כל הטעמים הקודמים שאמרנו. כל אלה, שהם שח... פסולים מדי רבנן, כי הם נקראים גזלנים מדי הם פסולים לעדות מדרבנן, זה בגלל שאתה רואה אצלהם שהממון יותר מדי חביב עליהם. יכול להיות שמישהו משחד אותם, שיבואו להעיד עדות שקר תמורת ממון. לכן הם פסולים לעדות. והעבדים כנעניים, הם פסולים לעדות מהתורה. זה הכלל. כל עדות שאין האישה כשרה לה, אף הן שמנינו במשנה, גם כן אינם כשרים לה. מדייקת הגמרא, העדות כזאת שאישה כן כשרה לה, כגון אם זוג היו נשואים, הבעל נעלם, ומגיעה אישה אחת ואומרת שהיא ראתה שהוא מת, ואם כן, אשתו היא אלמנה, שנזכה כולנו לבדל לחיים טובים וארוכים. מספיק עד אחד, ומספיק אפילו עדות אישה להעיד כזאת עדות, ומתירים את האישה להינשא למישהו אחר. וכן, אישה שמעידים עליה שהיא נטמעה, לאוסרה על בעלה, אישה כזאת, על פי עדות, אפילו של אישה, שמעידה על זה, היא לא תשתה ממעיס אותה. מהם המרים שבאים לבדוק אותה אם היא באמת נטמעה או לא. אבל עדות כאלה שאישה כשרה להעיד בהם, כמו העדו... העדויות שהזכרנו, היתר עגונה, להתיר אישה שבעלה נעלם, שבאים ומעידים שהוא מת, להתיר אותה להתחתן, וכן סוטה שלא תשתה מהמים המרים. אישה יכולה להעיד, אז אף הן אלה שפסולים רק מדרבנן, גם הם כשרים לה. ש... וגם עבדים כנעניים, גם הם כשרים לעדות הזאת. למרות שהם פסולים לעדות, לעדות מהתורה, אבל לעדות הזאת הם יהיו כשרים. הדיות האלה. אמר רב אשי, זאת אומרת, גזלן דדבריהם, אדם שהוא גזלן מדרבנן, כמו אלה שהזכרנו, המשחק בקובייה, מלווה בריבית, מפריחי יונים, סוחרי שביעית. כשרים לעדות אישה. דהיינו להתיר אישה עגונה להינשא. אומרת המשנה, מי שראה את מולד הלבנה, הוא ראה את החודש. אז אפילו אם הוא ראה את מולד החודש בשבת, הוא יכול ללכת ולחלל שבת כדי לבוא ולהעיד על מולד הלבנה. ואם הוא חולה ואינו יכול להלך ברגליו, מוליכים אותו אפילו בשבת על החמור. ואפילו שאדם חולה שלא יכול ללכת ברגליו, אם אתה שם אותו על גבי חמור, הוא נחשב מסעוי על גבי החמור. וחמור שנושא מסעוי בשבת, זה מלאכה שאסורה מהתורה, זה נקרא מלאכת מחמר. אז אם כן, אתה מחלל שבת, בחילול שבת מהתורה לצורך שהעדים יבואו להעיד על מולד הלבנה, זה בכל זאת מותר. וכן מוטל לנושא אפילו במיטה, שיש בזה איסור הוצאה מרשות לרשות, אתה מטלטל אותו עם מיטה מרשות לרשות. וכל שכן, אם הוא כן יכול ללכת ברגליו, והוא רוצה לרכוב על גבי חמור, שאז כל האיסור לרכוב על גבי חמור זה רק איסור מדרבנן, כמו שמובא במסכת ביצה, שחוש, שחוששים שמא יתלוש איזשהו ענף בשביל לזרז את החמור, ולא אומרים שהחמור נושא. את הרוכב, כי החי נושא את עצמו, הוא נחשב שהוא, הוא, הוא חלק מהמשקל שלו, הוא בעצמו נושא את עצמו, כי אינו דומה לשאת בן אדם חי, לבין לשאת בן אדם מת, או בן אדם שלא יכול ללכת. אדם שיכול ללכת, חלק מהמשקל שלו, הוא בעצמו נושא, גם כשמישהו אחר נושא אותו. אז כל שכן שיהיה מותר לו לרחוב על גבי חמור, אם הוא יודע שעל ידי זה הוא יזדרז להגיע יותר מהר לירושלים, ולהעיד בזמן. וכן, אם צודה להם, אם יש כאלה שמנסים לצוד אותם, דהיינו, אלה שבאים להעיד שהם ראו את מולד הלבנה, הם יודעים שיש מערב שאורבים להם אנשים לתפוס אותם בדרך. להפריע להם להגיע להעיד על קידוש החודש, לוקחים אלה שבאים להעיד בידם מקלות, כדי שיוכלו להתמודד מול אלה שמפריעים להם ללכת. ואם הייתה דרך רחוקה עד למקום של הסנהדרין, לא לוקחים בידם מזונות לדרך, ואין בזה איסור שהם מטלטלים את זה ברשות הרבים, או שמוצאים את זה מחוץ לתחום, או שהם שמים את זה על גבי החמור, שעל מהלך לילה ויום, אם הם יכולים להספיק להגיע, בוא נגיד, הם ראו את מולד הלבנה בלילה, הם יכולים להספיק להגיע עד ש, מבעוד יום של מחר, של שבת בבוקר, מחללים את השבת אם הם יכולים להספיק להגיע מבעוד יום. ויוצאים לעדות החודש, שנאמר אלה מועדי השם מקראי קודש, אשר תקראו אותם במועדם. וגם אם בעקבות זה תצטרכו לחלל שבת, אדרן הלך, פרק ראשון, פרק ארבעה ראשי שנים. מחייל אל חייל אנחנו נפתח בפרק השני, פרק אם אינן מכירים, שהפרק הזה עוסק בתקופה מאוחרת יותר, שהגמרא תספר מה קרה שבעקבות זה ה... אפשרות לקבל עדים נהייתה קצת יותר קשוחה ויותר קשה. בהתחלה כל אחד שהיה מגיע, ראיתי את מולד הלבנה, בסדר, אתה יכול להיות עד, בוא, בוא נבדוק. אבל בתקופה מאוחרת יותר, כשהגיעו בייטוסים, הם היו כמו צדוקים, כאלה שמאמינים רק בתורה שבכתב, ולא בתקנות חכמים. הם הפריעו לתהליך של קידוש החודש, כמו שנראה בהמשך, למה? אז הם היו סוחרים עדי שקר, שיבואו להעיד שהם ראו את מולד הלבנה למרות שהם לא ראו. מאז התקינו שאין מקבלים עדות על מולד הלבנה, אלא מן המכירים, רק מכאלה שאנחנו מכירים אותם. ואם אנחנו לא מכירים, אז מה, הם לא יכלו להיות עדים? שיבואו עם שני עדים שיעידו עליהם שה... שהעדים יעידו שהם מכירים את העד הזה, שהוא אדם נאמן, ואז נקבל את העדות של העד הזה, שיבוא לעיד על מולד הלבנה שהוא ראה. אם בית דין הגדול אינם מכירים אותו, את העד הזה שבא להעיד על עדות החודש, אז בית דין שבעיר איפה שהוא גר, משלחים עימו זוג אחר של עדים, כמו שהגמרא מעמידה את זה, שהם יעידו עדות, מה שנקרא, עדות אופי, עדות שהוא נאמן, שהעד הזה נאמן ואפשר לקבל ממנו. לעדו. וגם הם, העדים האלה, שלא באים להעיד על מולד הלבנה, הם רק באים להעיד על הבן אדם שראה את מולד הלבנה, שהוא אדם הגון, גם הם יכולים לחלל שבת בשביל קידוש החודש. מה קרה שהיו צריכים להביא עדים שהעידו על העד שהוא עד נאמן? בראשונה באמת היו בית דין מקדשים עדות החודש מכל אדם מישראל, כי כולם בחזקת כשרות עד שיוודע שהם פסולים. משקלקלו הביתוסים ורצו לעטות את החכמים, התקינו שלא יהיו מקבלים עדות החודש, אלא מן המכירים, רק מאנשים שאנחנו מכירים אותם שהם לא ביתוסים. ואחרים אנחנו לא מוכנים לקבל. אז מה, מה עושים אם אנחנו לא מכירים בן אדם? שולחים איתו שני עדים שיעידו שהוא אדם נאמן. במשנה למדנו ששולחים אחר שיעיד על, הבנ... על העד הזה שהוא עד נאמן. מהי אחר? לכאורה, היא ששולחים איתו אחד, עד אחד שיבוא לעיד שהבן אדם הזה נאמן. אבל הגמרא לא מקבלת את זה. מה זאת אומרת עד אחד יעיד על העד הזה שהוא עד נאמן, וכי עד אחד נ... ממי אמן? והתניא, שרק שני עדים נאמנים. מעשה שהעד בא בשבת להעיד על קידוש החודש, הוא ועדיו, שני עדים באו עמו להעיד עליו שהוא נאמן. אמר רב פאפה, אתה צודק, מהי אחר לבוא איתו, שצריך לבוא איתו זוג עדים אחר? עד אחד שיבוא להעיד שהבן אדם הזה נאמן, לא מספיק. החינם היא מסתברה. באמת כך מסתבר שאחר הכוונה זוג אחר. דהי לא תימא אחי, כי אם לא תאמר שזה הכוונה זוג אחר, אלא עד אחד אחר הכוונה. אז מה שכתוב במשנה, אם אינם מכירים אותו, אם בית דין לא מכירים אותו, שולחים אחר שיבוא להעיד עליו שהוא נאמן. מי זה אותו? עד אחד גם כן? אילי מה אותו חד, שזה אדם אחד שבא להעיד? וחד מי מהימן לעדות החודש? משפט כתיב בי, כתוב על העדות של החודש, תקעו בחודש שופר בכסל אל יום חגנו, כי חוק לישראל הוא משפט ללוקי יעקב. משפט ללוקי יעקב זה מושב, זה, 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 זה מדבר על העניין של קידוש החודש, שעושים אותו בראש השנה, כי ראש השנה זה גם ראש חודש. אז אם זה משפט, צריכים שני עדים. אלא מה פירוש? מה אין מכירים אותו? הכוונה אותו הזוג, איזה זוג הגיע מאחת מערי ירושלים, מערי ארץ ישראל. בדין לא מכירים את הזוג של העדים האלה, הם לא מכירים אותו, את הזוג הזה, של העדים. מה עושים? משלחים עימו אחר, שיבוא ויעיד. מה פורש אחר? אחי נמי. מה פורש אותו? אותו הזוג. אחי נמי, מה אחר? זוג אחר. אם אינם מכירים אותו, משלחים אחר שיעיד עליו. לא מכירים את אותו הזוג, משלחים זוג אחר שיעיד על אותו הזוג. שהם אנשים נאמנים לעדות. שואלת הגמרא <laughs> עכשיו שאלה הפוכה, מה ואחד לא נאמן? עד אחד לא נאמן להעיד על העדים שהם נאמנים? ועתן היא ברבי נאורי. הוא לבד. שהלך אצל העד להעיד עליו בשבת. כשהסנדרין ישבו באושה. אתה רואה מפה שרבי נאורי לבד העיד על האדם הזה. אתה רואה שמספיק עד אחד שהוא נאמן להעיד על הבן אדם? מספיק עד אחד להעיד על העד שהוא נאמן. מתרצת הגמרא שני תירוצים. תירוץ אחד, אמרי, רבי נאורי, סעדה אחרינא בעדי, הוא לא בא לבד להעיד שהעד נאמן, אלא הוא בא, הם באו שני עדים, רבי נאורי ועוד אחד שבאו להעיד על הבן אדם השלישי שהוא נאמן. והד אלא חשיבי, למה לא כתוב שהוא בא עם עוד מישהו? משום כבודו של רבי נאורי. כל מה שמזכירים את רבי נאורי זה להראות לנו שאדם לא... יהיה ליבו נוקפו, אני בשבת יחלל שבת, לא בשביל להעיד על קידוש החודש, אלא בשביל להעיד על העד שבא להעיד על קידוש החודש. בשביל זה אני אחלל שבת? אומרים לך, תראה, רבי נאורי, שהיה אדם גדול שבענקים היה מוכן לעשות את זה, כי זה מצווה, אז תלך גם אתה ותעשה את זה. אבל האמת היא שבאמת היה כאן עוד אחד, רק שלא, זה לא הנקודה פה שרצו להדגיש, אבל משום כבודו של רבי נאורי לא כתבו את הבן אדם השני. תירוץ אחר, רב אשי אמר, באמת רבי נאוראי הלך לבד להעיד על העד שהוא נאמן. רק מה? ס... רב נאוראי, סעדה אחרין אהבה באושה. היה באושה בן אדם אחד שמכיר את העד הזה שמעיד על מולד הלבנה. אבל זה רק עד אחד, צריך שניים. אז רבי נאוראי הצטרף, עזר רבי נאוראי להצטרף ובעדי. שאלת הגמרא היא, אחי, מה אלה מימרא? מה החידוש? היה פה שני עדים נאמנים, אז בוודאי שהם... שאפשר... Uh... קודם כל, הוא יכול לחלל שבת בשביל לבוא להעיד, וגם כן, הוא נאמן ביחד עם העד ההוא לומר על העד של מולד הלבונה שהוא עד כשר. עונה הגמרא, מו דתימה, ספייקה, לא מחללים על שבתה. אולי נגיד, אולי בסוף לא תמצא את העד ההוא. לא תמצא אותו באושה. ואז, יכול להיות שרבינו נעורי, נעורי סתם חילל שבת. כמה שמאלן שאפילו בשביל ספק, אולי יש עוד עד באושה, אולי הוא יהיה שם אותו עד. בראשיו, וביחד עם רבי נעורי הם יעידו על העד הזה שראה את מולד הלבנה, או על הזוג העדים האלה שראו את מולד הלבנה שהם נאמנים, ואז יקבלו את העדות שלהם, ואז יקבלו את החודש, בשביל הספק הזה לבד זה מספיק. עוד הסבר מובא, שהחידוש שה... פה, שהשאלה מה אלה למימרא, והחידוש זה הולך על שתי התירוצים, גם על התירוץ הראשון, שרבי נעורי הלך עם עוד עד, ואז נשאלת השאלה אם הוא הלך עם עוד עד, אז מה החידוש היה מותר להם ללכת? זו התשובה, מה עוד לתמה מספיקה לא על שבתה, ספק אולי בסופו של דבר העדות הזאת היא לא תתקיים. ואיך היא לא תתקיים? הרי מגיעים רבי נורא עם עוד אחד להעיד על, על, על הזוג הזה. התשובה היא שאולי אחד מהם בסוף לא ירצה להעיד. והריטבא מוסיף שלהעיד על בן אדם שהוא כשר, קשה אצל אנשים. אנשים קשה להם להעיד על בן אדם הזה נאמן. ככה להעיד עליו שהוא נאמן, אני באמת מאה אחוז יכול לדעת שבן אדם הזה נאמן. בשביל יכול להיות שאחד מהעדים בסופו של דבר יפרוש ולא יעיד וייצא שרבי נוראי הלך לחינם. או שרבי נוראי יפרוש והבן אדם השני ילך לחינם. ובכל זאת אנחנו לא חוששים לספק הזה ואנחנו מתירים להם לחלל שבת להעיד על העדות שהיא עדות נאמנת ואפשר לקבל מהם את העדות על מולד הלבנה. עד פה דיברנו שצריכים שני עדים שיבואו להעיד שהם ראו את מולד הלבנה. כדי שבית דין יקדשו את החודש על פיהם. צריך שני עדים שהעידו על העדים האלה שהם נאמנים. אבל יש מקרה שמספיק עד אחד. מתי? כי אה תאולה, כשהוא הגיע לבבל הוא אמר, קידשוה לירחה במערבה. אני מעיד שקידשו את החודש בארץ ישראל. אני אומר לכם, שבית דין קבעו את ראש חודש, ביום אחרי 29 יום בחודש הקודם, עשו ראש חודש את החודש הבא. אמר רב כהנא, לא מבעיה אולה, לא צריך דווקא אחד כמו אולה דגברא רבאו, שהוא אדם גדול, דמהימן לומר שקידשו את החודש. אלא אפילו איניש דעלמא, אפילו כל אדם נאמן. נמי מהימן. מה איתם? כי אדם לא ישקר פה. למה? נאמר שהוא משקר. ראש חודש זה ביום פלוני. עוברים שבוע, שבועיים, שלוש שבועות, בשפ, שלושה שבועות, בסופו של דבר יתברר מתי ראש חודש. יבואו אנשים מארץ ישראל ויספרו מתי ראש חודש. ואם בסוף יתברר שזה היה שקר, אז העד שבא להעיד, יתבייש מאוד. זה דבר שעתיד להתברר בסוף אם הוא שיקר או שהוא לא שיקר. אז כל מידה דעבידה די גלויי, כל דבר שעתיד להתגלות לא משקר בעין שאנשים לא משקרים, הם מתביישים לשקר. כי זה עתיד להתגלות ואז הם יתבררו כשקרנים. תן לי להם יחי. בא אדם אחד בסוף העולם ואמר, קידשו בית דין את החודש, אפילו אדם אחד נאמן. למה? מחר, מחרתיים, עוד שבוע, עוד שבועיים יתברר אם זה היה נכון. ומכיוון שכך, אפילו עד אחד מפחד לשקר, ולכן מאמינים לו. ובשנה למדנו, שבראשונה היו מקבלים עדות החודש מכל אדם, וכולי, כל אדם היה בחזקת כשרות, היו מאמינים לו, אם הוא בא להעיד שהוא ראה את מולד הלבנה. אבל בהמשך, משקלקלו הביתוסים, מאז עדים שבאים להעיד על מולד הלבנה, אם בית דין לא מכירים אותם, צריכים להגיע עם עוד עדים שהעידו עליהם שהם נאמנים. תנו רבנן, מה קלקול כלכל קלקלו הביתוסים? מה היה הסיפור? פעם אחת ביקשו הביתוסים להטעות את החכמים בקידוש החודש. למה, מה, מה כל כך היה חשוב להם להטעות את החכמים? אלא, מכיוון שהביתוסים והצדוקים האמינו רק במה שכתוב בפסוקים של התורה הנביאים וכתובים, הם לא האמינו בדברי החכמים. עכשיו, חכמים אמרו שמה שכתוב בתורה, "ממחרת השבת יניפנו הכהן" את מנחת העומר, שביום הראשון של חול המועד פסח יש את המנחה שנקראת מנחת העומר, שמניפים אותה, הם היו סבורים שממחרת השבת, לא הכוונה ממחרת פסח, שאנחנו קוראים לו שבת, כי גם ביום טוב יש שביתה ממלאכה. אנחנו אומרים "ממחרת השבת" הכוונה ממחרת פסח. אבל הם היו סבורים שמחרת השבת, הקמדם במחרת שבת. יש יום ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, ויש שבת. זה צריך להיות מוצאי שבת. עכשיו, אותה שנה היה ל' אדר חל בשבת. אם אנחנו עושים את היום הזה, א' ניסן, אז יוצא אם כן שגם ט"ו ניסן, יום טוב של פסח יצא בשבת. ואז ממחרת השבת, דהיינו יום ראשון של חול המועד פסח, יהיה גם ממחרת השבת וגם ממחרת הפסח, ואז יצא, כמו מה שהם רוצים שיצא, שיניפו את העומר ממחרת השבת, כי זה גם יהיה ממחרת פסח וגם ממחרת השבת. לכן הם רצו שיקדשו את החודש היום, אחרי 29 יום בחודש אדר. מה עשו? הם רצו גם כמובן ש... אחרי 50 יום, יהיה חג השבועות, זה גם כן יצא ביום ראשון לפי זה. כי שבע שבועות שלמות, אולי זה יוצא, שב... יוצא בדיוק ביום ראשון שבועות לפי זה. אם יוצא פסח בשבת, יוצא חג שבועות ביום ראשון. שכרו שני בני אדם בארבע מאות זוז. שיבואו לעיד שקר שהם ראו את מולד הלבנה בשבת. אחד שהם שכרו, הם לא ידעו, אבל באמת הוא היה משלנו, הוא היה נאמן לחכמים. ואחד הם שכרו משלהם. שכרו ב-400 זוז, כל אחד נתנו לו 200 זוז. העד שלהם העיד עדותו ויצא, שיקר במצח נחושה. העד שלנו, כשהוא נכנס להעיד, אז בית דין אמרו לו, אמור, כיצד ראית את הלבנה? אז הוא התחיל להגיד להם כל מיני דברים שנראים כמו דברים, דברי הוואי, דברים מוזרים מאוד. תיאר להם את הלבנה בצורה מאוד מאוד, מאוד מעניינת. ובאחרונים, מביאים פה סודות גדולים בתורת הקבלה, ביניהם המהרשה, חתם סופר, ועוד ועוד. מביאים פה הסברים עמוקים מאוד על פי תורת הקבלה, מה בדיוק הוא התכוון לרמז. אבל הרעיון שלו היה שהוא לא רצה באמת להעיד את עדות החודש. כי הוא לא ראה את עדות החודש, הוא רק רצה לבשר לבית הדין, לעדכן אותם את המזימה של הביתוסים. התחיל לספר להם, עולה הייתי במקום שנקרא מעלה אדומים, וראיתי, וראיתי את הירח שהוא רבוץ בין שני סלעים. ראשו דומה לעגל, אוזניו כבר דומים לגדי, קרניו בכלל דומות לצבי, וזנבו מונחות, מונחת לו בין יר, ירחותיו. והצצתי בו, ונרתעתי ונפלתי לאחוריי. זאת אומרת, הוא העיד את העדות, ראיתי מולד הלבנה, סיפר להם את מולד הלבנה ב, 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 עם הסיפור הזה, שככה הוא ראה את מולד הלבנה, ופה הוא, הוא התכוון לרמז להם סודות גדולים מאוד על פי תורת הקבלה. ועל פי, בכלל יש פה רמזים גדולים גם על פי תורת הדרוש. ובסופו של דבר הוא... הוא בא ועדכן אותם שבאמת הוא לא ראה את מולד הלבנה. ואם אין, אין אתם מאמינים לי ש... שלא ראיתי באמת את מולד הלבנה, הרי מתי זוז צרורים לי בסדיני? סחרו אותי להעיד עדות שקר. ואם אתם לא מאמינים לי, אז אתם צודקים שאתם לא מאמינים לי בכל העדות שיעדתי לכם. כי זה באמת עדות שקר. אמרו לו, מי יזקקך לכך? למה אתה בא עד, לעדות עד, שקר באמת? <laughs> אמר להם, מה פירוש בשביל מה? שמעתי שביקשו ביתוסים להטעות את החכמים, להביא להם עדי שקר, שראו את מולד הלבנה, שיספרו כאילו הם רואו את מולד הלבנה. אמרתי, אני אטעה אותם שאני באמת משלהם, אלך אני, ואז אודיע לח... לח... להם, לחכמים, כי אם אני לא אלך, מה יקרה? הם ישלחו שני עדים אחרים. שמא יבואו בני אדם שאינם מעוגנים ויטעו את החכמים. אז אמרו לו הדיינים, מתי אם זוז קיבלת מהבייטוסים, נתונים לך במתנה אפילו שלא עשית את מה שביקשו ממך לעשות, כי הפקר בדין הפקר, בדין יכולים להקנות לבן אדם דבר, להפקיר כסף של מישהו אחר ולתת אותו למי שהם רוצים. והסוחרך, מי ששכר אותך להעיד עדות שקר, יימטח על העמוד, ישים אותו על העמוד ויקבל מלקות. ובאותה שעה כשראו חכמים, שיש כאלה שרוצים לחבל באפשרות לקדש את החודש על פי הראייה, התקינו שאתם לא, לא, לא היו מקבלים עדות החודש מכל אחד, כי החודש הם באים להטעות אותם, אלא רק מן המכירים, מי שמכירים בהם שהם נאמנים לחכמים, ועד כאן דף כ"ב.